כחצי קילומטר בקו אווירי מבית הספר לקצינים בה"ד 1 נבנתה מערכת בריכות לטיהור הביוב של הבסיס. לאחר תהליך הטיהור היו המים אמורים לשוב לשימוש חוזר בחקלאות. עבור אמציה שואלי, בעל כרם סמוך ששירת כקצין בכיר שנים ארוכות, מים מאלה הם כמו אוויר לנשימה. קיבלתי הוראה לסגור פה את המים לכרם. למה? כי אין הקצאה, ו7 שנים אנחנו מחכים שיגיעו המים כמו ממצפה רמון. אבל ברגע שהגיע המצב של המדינה עם בעיות עם מים, אז מצמצמים. איפה מצמצמים? בחקלאות, ופה בנגב, שפה הם סוגרים את המים לכרם, אז אומרים, זה 120 דונם עם השקעה של 1,000,000 ומשהו שקל, פשוט הכל ירד לדמיון. המציאות עולה על כל דמיון. המערכת לא עובדת בשל מחסור במקור אנרגיה. הביוב מכיל צואה ופסולת שומנית מהבסיס שנערמים בבריכות שעולות על גדותיהם. הטינופת נשאבת על ידי משאיות שפורקות את מרכולתן אי שם בלב המדבר, ומה שנשאר זורם לטבע, מזהם ופוגע באקולוגיה המדברית. שואלי הציע למשרד הביטחון לתפעל את בריכות הניקוז. הצעתו הייתה זולה מדי. ההצעה שאנחנו נתנו הייתה של 600,000, ואחרי זה הגדלנו ל1,500,000 כדי שהם יגידו שזה רציני. למה 600,000 זה לא נשמע להם רציני. אז הגשנו להם הצעה ל1,500,000, הם אמרו זה לא מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו זה שהמים ילכו מבה"ד 1 למכון טיהור של מצפה רמון, בהשקעה של 5 מיליון שקל, זה התחיל עכשיו. איך זה ייגמר אני עוד לא יודע. ובינתיים, הביוב ממשיך לזרום באין מפריע מספיק זמן על מנת ליצור כתם ירוק שאינו נווה מדבר כלל ועיקר. גם הריח לא משהו. במצפה רמון הוקם מכון טיהור בעלות של 5 מיליון שקלים, ומה נשכח? לחבר את בה"ד 1 למכון וכן להניח צנרת שתוביל את המים המושבים לחוות החקלאיות. 5 שנים המים שם זורמים, זה בערך עולה למדינה כקוב מים שהמדינה שמה פה בחקלאות עולה בסביבות 5 שקלים, 6 שקלים, והקוב משם שיגיע עולה 1.5 שקל. 1,000,000 קוב מים כבר זרמו, 1,200,000 קוב מים, זה משהו בסביבות 6-7 מיליון שקל עלה למדינה המים שזורמים שם לבה"ד 1, והכל תלוי באיזה ראש מועצה שנשלטת על ידי בעלה. ומה עושים בעידן של משבר עם כל המים שמייצר מכון הטיהור? שואלי מדגים את הפתרון הפשוט. פותחים את השיבר ומזרימים את המים למדבר. שהרי אם לבית הספר לקצינים שאמור להנחיל ערכים זה לא חשוב, אז למה שלמועצה המקומית יהיה אכפת? שיסבלו המטיילים בנחל חווה, שיסבלו בעלי החיים, הצמחייה. 300,000 קוב בשנה מוזרמים למדבר כבר 5 שנים. העלות למדינה כ-15 מיליון שקלים. ואחרי זה מבקשים מאיתנו לחסוך במים.